זה כיף גדול. פסח זה חג מאוד מאוד משמעותי, גם ראש שנה, חלק מאיתנו זה יכול להיות אפילו דבר טוב, ואת הגימטריה שבדרך כלל אני עושה נשמור לסוף הפעם. אני רוצה לדבר על חירות, חג החירות. בחג הזה קיבלנו חירות, מתנה הכי גדולה, חופש. כמו שבני ישראל יצאו משעבוד וגאולה, אני רוצה לאחל לכולנו חופשה מהנה, בשמחה רבה, בהנאה גדולה, נקווה שתחוו חג ומלא חווה. נצלו את הזמן הזה להסתכלות פנימית, להרבה שעות של ביחד עם היקרים לכם, זה המשימה העיקרית שלנו. חופש, אני חושב שאפשר לדבר עליו בשלוש רמות ברמה הכללית, חופש החיים. חופש שצריך ליהנות מכל רגע בו. חופש שמבלים עם המשפחה ועם הקרובים שלנו. יש גם חופש ברמה האקדמית, ואנחנו, התמזל מזלנו שהמצאי מסגרת, שמאפשרת לנו חופש של יצריות, יצירתיות וחופש של עשייה. ואסור לנו לשכוח את זה וליהנות מזה בכל פעם. וברמה האישית, חופש של תקווה ואחדות וחופש של נתינה. אז אני מאחל לכולנו לנצל את החופש הזה, לקחת ולתת אותו לעצמנו, לסובבים אותנו, להכירים שלנו וכל מי שאנחנו חפצים בעיקרות. בהזדמנות חגיגית זו אני רוצה לנצל הזדמנות ולציין מזל טוב לדוד באיחור קטן. דוד עד 75. זה אופטימיות. דוד בגימטריה זה 14. מה עוד שווה בגימטריה 14 בשפה שלנו? בדקתי את זה. דוד. בדי. דוד. דוד. אוהב ודואג. אני חושב שאלה שתי מילים שמאוד מאוד מאוד מתארות את ההתייחסות שלך מהניסיון שיש לנו, וכמה זה כבר השנה, לא מספור הרבה. אבל זה מה שאתה. השם שלך גם אומר כמה דברים אנחנו חושבים עליך, שזה אהוב. וזהב, זה גם 14. אז פסח זה תחילת שנה, אתה נמצא בתקופה סוערת, ואני מקווה שזו תהיה תחילה של שנה שבה אתה המטוטלת תזוז לצד קצת פחות סוער. וחופש אמרנו, ליהנות עם משפחה, והנה המשפחה שלך, לפחות חלק ממנה נמצא כאן. אז אנחנו רוצים לאחל לך באמת יישר כוח גדול. ומכיוון שזה לא ציון של מה בכך, גם 75 וגם אופן כללי התרומה הכללית שאתה תורם לנו, החלטנו שאנחנו נעשה מעשה צנוע אחד. השתת את זה? תקרא בשקט ואז אני אקריא בקול רם, כי אסתר אומרת שאני אחכה. יש כאן תעודת הכיר פקולטה. אנחנו נכנסנו מושג חדש. ואני אקריא בקול רם את מה שכתוב כאן, וזאת תעודה כי מועצת הפקולטה לניהול השם גילפורד גלייזר החליטה להעניק אות יקיר פקולטה לפרופסור דוד א' פרנקל, הוקרה והערכה על עשייה אקדמית ענפה ורבת שנים בתחומי ניהול משפט, אתיקה ועוד, על פעילות בלתי נלאית בכתיבה, השתתפות בכנסים ברחבי העולם והפצת הידע לציבורים רחבים, על ידידות אמת ועל הנכונות לעזור ולשתף את הידע העשיר שלך בכל תחום ובכל זה. על היותך מופת לבני הדור האקדמי הצעיר, בתודה ובהערכה. וזה פורמלי, אבל זה פחות מעניין. עכשיו צריך להגיד אותו על כיסא 76 פעמים. הכנו משהו שמתאר בעצם את הרב גוניות שלך. פן אקדמי, וגמור, זה סתם עטיפות של הספרים שלך. סתם עטיפות, למה?
מכיוון שהעטיפה הראשונה אומרת legal professionalism. הספר השני מדבר על economy and commercial law, law and history, financial crisis, globalization, public law, selected issue in private law. באנגלית וספרים בעברית, אז העושר האקדמי שנע כמו מטוטלת רחבה מופיע רק פה, זה לא היה, לא היה צריך לעשות עבודה רחבה ולהבין מה דוד עושה. זה הצד השני של הספקטרום של אמנות. התמונות שכאן הן תמונות שדוד צייר. אז דוד, רק חלק קטן. מכל הפקולטה. הקשר שלי עם דוד, חוץ מבני משפחתו, אני חושב שהקשר שלי איתו הוא אחד מהארוכים ביותר. פגשתי עם דוד בשנות ה-70, משהו כזה. למה לספור? יכול להיות שנות ה-60, נכון? למה לספור? בוא נולד לך. אני מנסה את עצמי קצת יותר צעיר. דוד היה יושב ראש ארגון הסגל הזוטר בירושלים. אני הייתי יושב ראש ארגון הסגל הזוטר בבר אילן, ושם נפגשנו לראשונה. אחרי זה דרכנו התפצלו. עקבתי אחריו לאורך השנים, כל פעם הייתי קורא לו בעיתון, שהיה יועץ המשפטי של משרד הבריאות, אחר כך יועץ משפטי של עיריית באר שבע, ואז הוא עבר לבאר שבע. והתמזל המזל שהיה לו חבר שהיה שכן שלי, שהוא היה היועץ המשפטי של קמ"ג, ואצלו בבית נפגשנו, ואז חידשנו את הידידות בינינו. ואחרי כמה שנים דוד מספר לי שהוא הולך להיות חבר סגל שלנו. באותו זמן הייתי יושב ראש ארגון הסגל האקדמי. אמרתי, זו הזדמנות שלא מחמיצים. אמרתי לו, אתה תהיה הנציג של הבית ספר שלכם, עוד לא הייתם פקולטה. דוד בצניעותו אומר, תשמע, מי בחר בי? אמרתי לו שבעצם גם אני הגעתי ככה, כי אני התלוננתי למה אין נציג למכון לחקר המדבר, אז אמרו לי, אתה תהיה הנציג. ואז ככה אני נכנסתי, וככה נכנסתי אותו. הוא אמר, לא, תסדר את זה. הלכתי לעמוס טהורי, אמרתי לו, אתה רוצה שיהיה לכם נציג? אמרו לי, בטח, כן, למה לא? אז אני אומר לו, אתה רוצה שדוד יהיה נציג שלכם? הוא אומר, מצוין. אמרתי, צלצלתי דוד, אמרתי לו, אתה הנציג של הבית ספר. ודוד הצטרף וסייע המון בעזרה, בחוכמה, בכל המאבקים שלנו. ימים אחרי שפרש, ניצלתי את ההזדמנות במוסד אחר שעזרתי בעטיפין להקים, ג'ימי הקים אותו, זה היה, אני ביקשתי ממנו להקים, זה מוסד של האומבוצמן, של חבר סגל, שזה מוסד שמי שמכהן בו הוא חייב להיות גמלאי, פרופסור מהמניין גמלאי, כדי שלא יהיה עליו אפילו לא מראית עין של מרות. עם דוד, זה, גם הייתי יכול לעשות את זה קודם, אין חשש ואין שזה אפילו לא צל של ספק, אבל למען הפרוטוקול עשינו את זה אחרי שדוד יצא לגמלאות. ומאז הוא בתפקיד הזה, והוא עוד לא יודע, אבל אחרי הפגישה פה יש לי עוד איזה שיחה איתו. אז לא נקדים את המאוחר, אבל דוד, הרבה הרבה ברכות. מעטים מכירים את כל האספקטים שלך, את כל הידע שיש לך בתולדות ארץ ישראל ועוד הרבה הרבה דברים שלחלקם נחשפתי ואני מניח שיש עוד הרבה דברים שאני אפילו לא מודע להם. פגשתי הרבה הרבה אנשים, אבל מעט מאוד, אם בכלל, אנשים עם ידע אנציקלופדי כמו שלך, חוכמה כמו שלך, טוב לב כמו שלך, אהבת אדם כמו שלך. אז אנחנו רוצים אותך עוד הרבה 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 שנים. תעשה לנו טובה, תשמור על הבריאות שלך. חג שמח. חיים. טוב, איזה נוצר תקן אותך משהו, אמרנו לכבוד הפסח קיבלנו את החירות. החירות כבר לא קיימת, קיבלנו ליכוד. גם זה מתנה טובה. לא, זה קיבלנו, לא זכיר לך. גם ליכוד זה טוב. אני כל כך לא מעט בתפתעה שלא ציפיתי לה. תמיד כשעושים מסיבות הפתעה, אז מכינים מראש את האמא המופתע, שיראה מופתע כשמפתיעים אותו. אבל הפעם באמת התפתעה, אני אמא טובה אחרונה.
פתחים בלוקחת שלי. שהגיע במיוחד, לא הבנתי. אני מבין את זה, ובכלל, לכל אחד האמת למה לכל. אני מתרגש, זה מובן. ונמשיך ביחד. עוד הרבה שנים. הרבה עבודה. הזדמנות לא עוד לך אם מישהו לא הספיק, או למלא. יש עוד מלא יין, מי שרוצה להשתכר. בבקשה. עם צבי. עכשיו יש פחות יין. זהו? תודה.